כל הדרך ארץ, וכל הערכים, וכל האמונות, וכל הביסוס הזה של האולפנה, הביסוס לא לדעת סתם מהאוויר, עושים כי צריך לעשות כי ככה כתוב. כאילו הנחילו לי משהו, כאילו, בפנים, בשורשים. אני באמת מרגישה זכות שלמדתי באולפנה. האמת שבאותו זמן לא הרגשנו כאילו חלוצות או משהו כזה, זה משהו שמרגישים רק בדיעבד. עמדתי כאן לפני 6 חודשים והבטחתי להורים שאנחנו נשלים את המשימה, אנחנו נעמוד במשימה לקראת ה1.9 כי פתח אולפנה עם כל מה שצריך באולפנה. יחיאל, ראש העיר, מבקש, הוא למעשה דורש, והוא נתן פקודה והצטרפנו למשימה. אני זוכר את ראשיתה של האולפנה, לא רק את ראשיתה של האולפנה, אלא עוד לפני הקמתה, את הפגישה בזמנו עם ההורים, עוד לפני שקמה האולפנה. הייתי בשנת שבתון, ופתאום אני מקבלת טלפון מאריה ארד. הוא אומר לי, בואי אליי עכשיו, אני חייב לדבר איתך. אני נכנסת אליו לחדר, יושב שם אדם שלא הכרתי, ואז אריה פותח ואומר, תקשיבי שרונה, יש לי איזושהי הצעה בשבילך. אנחנו מחפשים ראש אולפנה. והאדם שישב מהצד השני היה ראש עיריית נתיבות, יחיאל זוהר, פעם ראשונה שראיתי אותו. ככה שאל אותי מספר שאלות, וככה דפק על השולחן ואמר, זהו זה. אולפנה חדשה, אימון ההורים, דבר ראשון, שהקהילה, ההורים, יאמינו במוסד הזה. דבר שני, בעיות טכניות, מבנה, ציוד, ובזה עיריית נתיבות התגייסה. בשנה הראשונה קיבלנו מבנה נאות, ציוד, כלומר כל מה שבקשנו ודרשנו היה סיפקה. כבר שראיתי את המבנה, מאוד אהבתי את המבנה, את המקום, זה היה נראה משהו קסום כזה. נכנסתי, ראיתי את שרונה, אז בכלל ידעתי שזה מקום שכדאי לשלוח את הבת שלי. היה חשוב לנו להביא באמת צוות צעיר, רענן, צוות שדבק במטרה ואכפת לו. ויודע שהמטרה היא לבנות כאן משהו חדש שיתחיל טוב. כי אם אנחנו מתחילים טוב, אין ספק שזה ימשיך טוב. התקשרתי לשרונה, אמרתי, תשמעי, לא מכירה אותך וזה, אבל כבר יש לי מורות, בסך הכל אני פותחת 2 כיתות. אמרתי, טוב. את יודעת מה טוב, אז תבואי. הגעתי אליה לפגוש אותה בבית שלה, ואז ככה התגלגלה השיחה וכולי, ואז בסוף השיחה היא אמרה לי, נדבר, היא חזרה אליי אחרי איזה שבועיים, אמרת לי, החלטתי לפתוח 2 כיתות זין, ולכן התקבלת לחינוך. ואז התחילה השנה עם 42 בנות, 3 כיתות. התחלנו את האולפנה בסך הכל עם 40 בנות, 40-42 בנות. אז תשומת הלב הייתה מפוקסת על כל אחת ואחת פי כמה. כשהגענו, אנחנו המחזור שלנו בכיתה ח', אז היינו רק כיתה ז' וח', והיינו מאוד קצת באולפנה. ככה גם צוות מורים היה צוות מורים מאוד קטן, והייתה תחושה של חמימות, שיש תמיד למי לפנות. אני חושבת שהכל היה מאוד אישי כזה, הכל הרווחנו מהאולפנה הקטנה הזאת שהייתה. מהרגע הראשון זה היה ממש מלהיב וכיף ומאתגר. פתאום הגענו, וואלה. אין כאילו אף אחד לשום תפקיד. אנחנו ספרניות, ואני עברתי 2 חוגי אומנות וחוג אנגלית ושיעורים פרטיים, וכאילו מגישות את האוכל ולא יודעת מה, לא זוכרת כבר. לא היה כאילו ממש בחיתולים. האולפנה הייתה ענקית, זאת אומרת מבחינת לאכלס 2 כיתות במקום כזה ענק, היה ריק מבחינת, וזה היה יפה לראות שכאילו שואפים למשהו שהולך להתמלא. לי הייתה תחושה טובה, כשנכנסתי הבוקר הייתה לי תחושה טובה של יחד, של אכפתיות, מעבר לעבודה, באמת של אנשים
אנשים טובים בדרך, ממש. ישר זה האולפנה, מלא כאילו, אני לא יודעת איך זה היום, אני מניחה שזה עוד יותר, אבל כל הסממנים המובהקים של אולפנות היו באולפנה, אני מניחה שהיום מבסדה. וכבר ביום הראשון עשינו משהו לא שגרתי. לקחנו את הסיסמה של קרביץ, לא חוזרים ללמוד בלי קרביץ, אז לקחנו לא חוזרים ללמוד בלי צניעות, בלי משפחתיות, בלי כל מיני דברים, ושירה, הרבה שירה. זה היה באמת ככה פתיחה מאוד מאוד מרשימה כזאת, גם מאוד זורמת. הבנות היה ממש כיף, ככה כולם קטנטנות כאלה, בנות זין ח', כיתה ח' הייתה רק 12 בנות, כיתות זין היו כל אחת 16, אבל זה באמת היה ככה, גם היינו צוות קטן. דגנית ואני חינכנו זין, שגית חינכה ח', שרון המנהלת ועוד איזה 3 מורות מקצועיות וזהו. זה היה באמת מאוד מאוד משפחתי. המורות פה מיוחדות אחת-אחת. שרונה קודם כל היא בן אדם מאוד מאוד מיוחד, שלמדתי ממנו הרבה, למרות הקשיים ולמרות הקשיחות שלה והעקשנות שלה, בסוף יצא מזה הרבה. כל המחנכת הראשונה שלי באולפנה, שהיא המורה שהיא מאוד משמעותית עבורי, זאת דגנית, פלח. וכל שאר המחנכות, ורד, טלי, אתי, הן היו מדהימות, שיעור איתן זה לא היה סתם שיעור, באמת היה התחושה שאכפת להן ממנו. מהיום הראשון שנחתנו באולפנה, הם לא הפסיקו לתת הרגשה של אל תדאגו, יהיה טוב, יהיה בסדר, אנחנו פה, כאילו, אנחנו לא נקשה עליכם, כאילו, יהיה בסדר, אנחנו אולי נראות מופרעות כאלה וזה, כאילו, בגדול, כל השכבה, אבל יהיה בסדר, אנחנו פה כאילו. בהתחלה זה נראה קשה, זוכרת את זה למשל בשבתות אולפנה. יש בנות שבשבילם שבת, זה עולם אחר לגמרי, שבת זה פיג'מה עם גרעינים על הספה ולפטפט עם המשפחה, ופתאום להבין שיוצאים משבת אולפנה, אז צריך גם בגדי שבת. מה, יש דבר כזה בגדי שבת? מה זה משנה מה לובשים בשבת? ואז יש את הנושא של תפילות בשבת. מה, מי מתפלל? זה אבא שלי הולך לתפילה, אני לא הולכת לבית כנסת בכלל. כל מיני דברים כאלה שהיו קשים בהתחלה, אבל לראות אותם אחר כך שהם כבר התרגלו לזה, אז ככל שהן גדלות, אז זה כבר משהו שהופך להיות בהרגל, והיום אני מאמינה שמי שבאמת הייתה איתנו בדברים האלה, היא ממשיכה עם זה גם קדימה. שזה שהקימו את האולפנה בנתיבות, זה גרם באמת לבנות טובות ואיכותיות להישאר בנתיבות, ולא לצאת החוצה ולחפש את האולפנה הטובה שהם תמיד שמעו עליה. באמת, הם ידעו שיש משהו בתוך העיר שלהם, משהו שבאמת שצמח מתוכם, שזה הם. האולפנה חייבת מאוד חיזקה את הרמה התורנית של הבנות כאן בנתיבות. אם זה בכלל, בנוכחות של האולפנה בכל מיני אירועים, ככה למשל יום העצמאות, לא יודעת, יום הזיכרון, טקסים, שמחת תורה. היא מוסיפה מאוד לאווירה. היא גם מכוונת, היא בעצם תורמת לבנייה של האישיות של בנות בכיוון אחר. זאת אומרת, זה לא משהו שהיה כל כך בולט בנתיבות. זה נותן תחושה לעיר שבאמת, שהדברים הטובים נמצאים פה, ולא צריך ללכת רחוק כדי למצוא אותם. וזה מעלה באמת, מעלה אצל כל אחד, מין גאווה כזאת שוואלה, אני מהאולפנה פה בנתיבות, ויש באמת האולפנה הזאת, נראה לי כל מי שבאמת שומע עליה, באמת יודע שיש כאן משהו מיוחד. ואני היום שמח לראות שבוגרות אולפנה חוזרות ומשתלבות במערכת החינוך בעיר ותורמות וממשיכות לחנך אחרים, ואין דבר יותר מעניין את הלב מהעובדה הזו. יברך את עמו בשלום, שלום.
אמרנו שאחד המטרות שלנו כאן באולפנה זה לדאוג שהאולפנה הזאת תהיה משפחתית ותישאר משפחתית. נראה לי שגם היום, עם 240 בנות שיש לנו, עדיין אנחנו משפחתיים. אני חושבת שהאולפנה ממש עיצבה אותי. אני לא יודעת איפה הייתי. היום הבחירות שלי היו אחרי י"ב אם לא הייתי באולפנה. וגם אני מסתכלת על בנות שלא למדו באולפנה. אנחנו כל כך שונות ויש פערים מאוד עצומים בין הבנות שלמדו באולפנה ולבין הבנות שלא למדו באולפנה. בתור אימא, בתור החיים שלי, חיים של תורה וכדומה, זה חלק מהאולפנה, ממה שהאולפנה שידרה ונתנה לנו. כל השבתות אולפנה, שזה מדהים. אני זוכרת בכיתה י"ב, שכבר יותר נכנסתי לדת, שהייתי אומרת לשרונה, תעשי שבת אולפנה, תעשי שבת אולפנה. היא תרמה הרבה לחינוך של הבנות, ולתת להם הרגשה, נגיד שרונה כמו אימא שלהם, כאילו הרגשה שהן כאילו הבנות של משפחה מסוימת. תמיד זה היה בית דתי, אבל זה כבר סגנון אחר, זה הוואי אחר. זה השירה כל יום שישי בערב, זה הבית כנסת שהבנות הולכות כל יום שישי ושבת לבית כנסת. זה כולנו כבר נכנסנו לכל אפילו אני התחזקתי בזכות הבנות שלי. לא, זה לא זרות שלא באים לבית ספר וזהו, הולכים הביתה אחר כך, שולחים מהבית ספר עד למחר. זה היה ממש הרגשה משפחתית באולפנה. אני חושבת מה שבאמת מיוחד זה הקשר עם הבוגרות. בהרבה תיכונים, בתי ספר, בנות מסיימות י"ב, זהו, כל אחת הולכת לדרכה, שירות לאומי, צבא, מה שזה לא יהיה, ושלום על ישראל. כאן כאילו הבנות עוזבות, אבל הן עדיין איתנו. וזה באמת כיף להרגיש את החיבור הזה, להרגיש שאנחנו היינו איתם בשנים האלה, ואנחנו עדיין ממשיכים להיות משמעותיים עבורם גם אחר כך. בעזרת השם, לקראת 10 השנים הבאות, האולפנה, אני מאחלת לאולפנה שתקפוץ בעוד כמה דרגות כלפי מעלה. כמה שאפשר יותר להתקדם מבחינה רוחנית, להביא את הבנות למקומות גבוהים יותר, בעיניי השמיים הם הגבול. שהבנות יקלטו ויבינו שדרך תורה היא הדרך האמיתית. אין ספק שכשמקימים דבר כזה שהוא כולו לשם שמיים, בוודאי ובוודאי זוכים לברכת שמיים. אז אכן שברכת השם תמשיך לשרות באולפנה, ואיך אנחנו אומרים, וינועם השם אלוקינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו, והרבה הרבה הרבה ברכה והצלחה. זכני לגדל בנים ובני בנים חכמים ונבונים אוי אבי השם יראי אלוקים אנשי אמס זרע קודש בהשם דבקים